שלום לכולם, לאחר עוד תקופה ארוכה, הנה אנחנו נפגשים שוב, והפעם במתכונת קצת שונה של סרט ארוך מן הרגיל, ונעסוק בעולמם המופלא, ואולי גם ההזוי, של הפרוגרסיבים, של כת pc להכיר את הביטוי הזה, ה-political correctness, התקינות הפוליטית, העולם של התקינות של הפרוגרסיבים, עולם שעכשיו הוא בכותרות וכבר הרבה זמן בכותרות בגלל הבחירות בארצות הברית, כאשר ציוויליזציות שלמות נלחמות על ההגמוניה. האם ינצח העולם של ה-PC שהתעצב לאחר מלחמת העולם השנייה והוא מאמין בגבולות פתוחים? ובגלובליזציה מה שנקרא, לכן הם נקראים גלובליסטים. למה הכוונה? אדם שיש לו מפעל, במקום להעסיק עובדים במדינתו, בעיר מגוריו, הוא מעסיק עובדים בסין, או בטורקיה. ומה עם עניי אה, עירך? הם לא מעניינים. הוא רוצה את הכסף, ושאנשים יעבדו במעט כספים במקום אחר. זה העולם של ה-PC, עולם של גבולות פתוחים. אה, אובדן הלאומיות. לעומת העולם השני, שבמיוחד בימים של מגפה, מאמין בלאומיות, במסורת, בתרבות מקומית, בעם שלך, באנשים שלך, בגבולות. לנו במדינת ישראל יש גבולות, אנחנו לא מדינה פרוצה שכל אחד יכול להיכנס ולצאת כמו שהיה עם המסתננים. וטוב שיש לכל אחד אדם ומדינה, גבולות, איפה הוא מתחיל. איפה הוא נגמר? התגוששות עצומה. אתם יודעים, בספר שלו הנסיך, מקיאוולי, הפילוסוף הפוליטי מייעץ לנסיך, כן? הוא אומר לו, יש שני מצבים. מצב אחד, דבר קדימה. מצב שני, דבר אחורה. למה הכוונה? הוא אומר לו, בימים טובים של שגשוג, דבר קדימה. תן לאנשים חזון. דבר על התוכניות שלך. דבר על שינוי. בימים קשים דבר אחורה, על העבר המפואר, על המסורת, על הלאומיות, על הדת, על דברים שאנשים מכירים וסומכים עליהם כי הם מפחדים. בימים קשים השינויים הם, הם מתפרשים כוואקום, ואקום שהוא סוג של מוות, לכן תן את המוכר והבטוח, ואנחנו בימים קשים. גם של מגפה וגם uh, נקווה שהיא תיפתר. המצב הכלכלי בעולם הוא רע מאוד ואנחנו רואים את המצב הבריאותי, לא קל. ואני אפתח את ההרצאה הזאת בעולמם הנפלא של הפרוגרסיבים שחושבים שהם ניצחו בארצות הברית ולכן התעוזה שלהם עכשיו היא גדולה יותר. כי בעצם אנחנו עדים פה להונאת הבחירות הגדולה בתולדות ארצות הברית. הדברים יוכחו, ועוד יוכחו גם במשפטה של ההיסטוריה, בזיופים אינסופיים. איפה שלא מרימים אבן, מוצאים זיוף. אני אפתח בקריקטורה שתכניס אותנו קצת להרצאה שלנו, למפגש הארוך שלנו היום יחסית. קריקטוריסט שאני מאוד אוהב, בן גאריסון, שהוא קריקטוריסט אנטי-PC. כלומר, מה שאנחנו מאמינים בו נגד הגלובליזם המטורף הזה, הרי מה אמרו לנו כשהגיעו המסתננים? למה אתם עוצרים אותם? הם מסכנים. תנו להם את ארצכם. אבל יש להם ארץ משלהם, אריתריאה. קיבלו ב-1990 ארץ חדשה. למה שלא יבנו את ארצם? לא, הם רוצים את שלכם. בן גריסון, רואים את הנשיא דונלד טראמפ, המנצח במאבק הגדול נגד ה-PC, שהוא ג'ורג' הקדוש. אתם יודעים, בהיסטוריה, במיתולוגיה הנוצרית, ג'ורג'יוס או ג'ורג' הקדוש, הוא הציל נערה כאשר הוא הרג את דרקון, ובכך הוא הציל את חייה. ואגב, ג'ורג' הקדוש קבור בעיר לוד, כך שהעיר לוד יכולה פה באמת להציג את עצמה מבחינה תיירותית בהרבה מאוד דברים, ונקווה גם שתעשה את זה. פה אחרון, את הקריקטורה של בן גריסון. אגב, אם תחפשו בן גריסון בגוגל, תראו שיש לו קריקטורות אנטישמיות. איך זה? זה השונאים שלו שמציירים לו, מוסיפים לו אלמנטים אנטישמיים ומעלים את זה לגוגל כדי להבאיש את ריחו. לכן צריך לדעת גם איפה לחפש בעולם הזה שלנו. אז מה אומרת הבחורה שזה הרגע הוא הציל אותה מהדרקון? אומרת לטראמפ, אתה ברוט, ברוטלי, you brute, you killed him, you big bully, בריון שכמוך, you racist, you sexist. אז זה אמור להיות ההפך. היא אמורה להודות לו. כמו שאמריקה אמורה להודות לו, שקבע לה גבולות וגדר, שהביא את רפורמת המס, שעשה כל כך הרבה דברים טובים, שחיסל את אייסס, שעשה דברים טובים למען הכלכלה. לא! אתה גזען ורסיס, כן? כל מה שגזען ו וגזעני, ואדם שנוא וכל מה שאתם לא רוצים. כלומר, העולם הפוך. אנחנו בהרצאה שלנו היום נראה עולם הפוך. אז זה ג'ורג' הקדוש במונחים של היום. למה השנאה הזאת כלפי הנשיא טראמפ? למה התיעוב הנורא עד כדי בכי, ראינו את זה בבחירות הקודמות ואנחנו רואים את המלחמה האיומה הזאת היום. כי בעד הנשיא טראמפ הצביעו 73 מיליון אמריקאים יותר, מלכל נשיא, יותר מכל נשיא מכהן בתולדות ארצות הברית. כלומר, זה שיוציאו אותו או לא יוציאו אותו מהבית הלבן, לא יעלים 73 מיליון. אז איך זה שהסנילי אה, ג'ו ביידן זכה ליותר? לי זיופים! יש כל כך הרבה אינדיקציות לזיופים מסיביים, אבל בקת שמוגנת על ידי התקשורת והאקדמיה, ונראה את זה, מיד, לא רוצים לדעת. כי אם יחרבו הפעם זה יהיה חורבן סופי אולי. אז בואו נראה את הפרמטרים שלהם. אז למה השנאה, הקטע רואה את העד... ופזר את העדר? זה מה שהם חושבים שיקרה. יסלקו את הטראמפ, את הנשיא, ויחסלו את הטראמפיזם. אבל הם לא ייעלמו ה-73. הם רוצים חיים טובים, הם רוצים גבולות בטוחים, הם רוצים law and order, הם רוצים אמונה, הם רוצים את אמריקה. את אמריקה, את התפיסה של החלום האמריקאי. הם לא רוצים שהנשיא שלהם יהיה נשיא העולם והאום. הם רוצים שהוא יהיה נשיא שלהם. לכן השנאה. כי היא נוגעת בתפיסות ציוויליזציוניות אדירות של האיפוס הגדול. ופה אנחנו מגיעים לנושא המרכזי שלנו. אפילו ג'ון קרי, הזכור, שעכשיו הולך להיות אחראי על קט מזג האוויר, אפילו הוא דיבר על ה-Great reset, האיפוס הגדול. וזה התחיל ב world Economic Forum, הפורום הכלכלי הבינלאומי, על ידי קלאוס שוואב. במבטא גרמני. קלאוס שוואב הוא המייסד, הבעלים של הפורום הזה, שאתם זוכרים, שמעון פרס בזמנו גייס אותו לעשות פה ועידות גלובליסטיות במזרח התיכון, שהיה וקרס כי לא היה לזה שום התכנות, לא כמו היום, עם השלום האמיתי של היום. מה קלאוס שוואב אומר? והוא מלך הגלובליסטי מהבחינה הזאת. הרי מה זה הוועידות הללו? זה מיליארדרים שנותנים הרצאות למיליונרים. בשביל להיכנס לשם, אלא אם כן יש לך פרוטקציה, או לך, eh, צריך לשלם עשרות אלפי ועיתים גם eh, הרבה יותר מזה עבור כרטיס. הוא so, אומר, um, The pandemic represents a rare, but narrow window of opportunity to reflect, reimagine, and reset our world. המחלה, המגפה, מאפשרת לנו חלון הזדמנויות נדיר, צר, לעשות reset של העולם כולו. למה הכוונה? לסלק את, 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 את האנטי-PC, לסלק את הפופוליסטים, לסלק את הנשיא טראמפ ודומה, וזה נותן להם חוזק עכשיו, שלכאורה אה, טראמפ הפסיד, הרי זה לא בעד ביידן, זה נגד טראמפ. גם אם ישימו מטאטא, הוא יזכה, או, או כל אחד אחר בארצות הברית או בתפיסה הגלובליסטית. יש לנו הזדמנות לה, להחזיר את הגלגל, למרות שאצל הפרוגרסיבים הולכים רק קדימה. ולעשות פה משטרים גלובליסטיים, להחזיר את היצור בס... לסין, לפתוח את הגבולות, כל מה שרצינו שיקרה. וגם אמריקאים, ג'ון קרי ואחרים אמרו, כן, האיפוס הגדול בדרך. על חשבון מי האיפוס הגדול? על חשבונכם. ולמה אני אומר את זה? הנה, פה יש איזה פירמידה, סקיצה, שהכנתי לכם. ואני טוען בהרצאה הזאת שאנחנו עם הגלובליסטים ועם ה-PC חזרנו לימי הביניים. תקופה שהיא אפלה, כך זה מוגדר, ולא במקרה, כי היא כאילו ביניים. בין האימפריה הרומית עד נפילת האימפריה הרומית הקדושה, לבין התקופה של האנליינטמנט, של ההשכלה, ובאמצע היו כמה מאות שנים של כלום. זו התפיסה הפרוגרסיבית, ולכן זה נקרא ביניים, היא לא קיימת בפני עצמה. אבל זו הייתה תקופה ארוכה מאוד. כמה ההיסטוריה שלנו אחרי מלחמת העולם השנייה, או ההיסטוריה המודרית שאנחנו יכולים לדבר עליה. אם נסתכל כאן על הדיאגרמה הזאת, אנחנו רואים שבימי הביניים אז, וגם היום, יש לנו את המלך. שאז זה היה מלך, והיום אני טוען כאן שאלה מלכי הגלובליזציה, אלה שמנהלים את העולם. ביל גייטס, הוא עושה לכם טובה, הוא נותן לכם תרופה לקורונה. או ג'ורג' סורוס, ששמו נקשר ויותר מנקשר בהונאת הבחירות בארצות הברית. או ג'ף בזוס, שכל פעם שאתם קונים משהו בים הזאת, פאק, נופל לו עשרה סנט לקופת החיסכון שלו. הוא עשיר ברמה האישית, יותר ממדינות. או קלאוס סוואב. הנשיא של דבוס והוועידות הכלכליות בשוויץ. דבוס. אתם זוכרים את הספר הנפלא, הר הקסמים של תומאסמן? יש לי אותו פה, וכאן אני מחזיק את הספרים הרומנים, הספרים שאני אוהב, לא ספרי העיון. כל אזור והספרים שלו. ואני מאוד אוהב את הר הקסמים. מדוע? כי זאת אלגוריה לעולם שהיה ואיננו. זה מספר על סנטוריום לחולים סופניים בדבוס, בשוויץ, למעלה, בערים. והרי דבוס זה תמיד בחורף, הכנסים הללו. הם לא יודעים שהם הולכים למות, הם סופניים. אבל הם חיים שם ברמה של חמישה כוכבים, ומנהלים את הדיונים בינם לבין עצמם. אוטוטו מלחמת העולם הראשונה מגיעה, והעולם כולו ישתנה. מה זה אומר שם? אירופה לא ידעה שאחרי מלחמת העולם הראשונה, הכל הולך להשתנות. אבל בעצם הם מתים מהלכים. דבוס, אותו דבוס, כן? דר צאוברבר, הר הקסמים. אנחנו חיים בהר קסמים כזה מחדש. אנחנו לא יודעים שהאנושות חולה מאוד, או לפחות אנחנו יודעים רק בסרטון הזה, או באפיקים אחרים שלנו בתפיסה של האנטי-PC, אבל אתם רואים מה קורה, את הזעזועים בעולם. אז יש לנו את המלך והמלכה, שהם המיליארדרים. שכולכם עובדים עבורם. מתחתם יש לנו את הלורדס ואת הליידיז, האצולה, שהיום זו בעצם הפקידות הבלתי נבחרת או הנבחרת בזיוף. כאשר לנו כאזרחים או אוכלוסייה רגילה, אין לנו אפשר, אפשרות לשלוט עליהם. ראינו גם אצלנו שפקידה במשרד המשפטים אמרה שהמטרה שלה, התפיסה שלה היא תפיסה פרוגרסיבית, שהפקידות תשלוט. כי בעצם, מה אני מוסיף לדברים, מה היא אומרת, או מה אחרים אומרים? אתם האנשים הרגילים, אתם טועים, אתם תמיד בוחרים בכל מיני טראמפ, כל מיני טעויות היומיים. אנחנו, הציבור הנאור, אנחנו מבינים יותר מכם מה אתם צריכים. ולכן אנחנו נקבע עבורכם ברמה של פקידות. ומה זה המהפכה החוקתית אצלנו, שאני קורא לה ההפיכה החוקתית של אהרן ברק? מה זה כל מה שמתרחש המשפטיזציה? זאת הפקידות. שמנהלת את חיינו. האיש הנבחר הוא שולי. הפקידות הזאת כבר רוצה לשנות חוקי יסוד. כלומר, מה זה חוקי יסוד אצלנו במדינת ישראל? זה הפרקים של החוקה. היא שאצלנו חטפה את הכוח באמצעות חוק יסוד. כבוד האדם וחירותו שבכלל עבר ברוב לא מיוחס. אני כתבתי ב-1996 את הספר חוקה לישראל, סיפורו של מאבק, כן? אז היא עכשיו רוצה לפסול חוקי יסוד שמתוקף אחד מהם היא בכלל נטלה לעצמה את הזכות, או את החירות, לבצע מין הפיכה שיפוטית כזאת ולפסול חוקים וחוקי יסוד. פקידים! ומתחת לזה יש את האבירים, התקשורת, שהיום היא מחלקה של הפרוגרסיביות. גם התקשורת הלכאורה הימנית היא משחקת את אותו משחק, היא לא שוברת את הכלים, זה מאוד מאכזב. יש את האקדמיה, שנותנת את האופי התיאורטי, כמה זה נפלא להיות פרוגרסיביים ולהחריב את העולם. יש את זייפני הבחירות. אבל מתחת להם באותה שורה של האבירים יש גם את אנטיפה בארצות הברית, את BLM, black lives matter, שזה בעצם הכנופיות הפרוגרסיביות, שמי שלא יציית ולא יעמוד בתלם כמו שצריך, יבוא אליו הביתה ויעשו איתו חשבון ושפטים. black block, הדגלים השחורים, זו תפיסה של שחור, יש מיליציות ששומרות על הסדר, על האצולה ועל המלך. ואוי ואבוי למי שיצא כנגד הסדר הזה. ולמטה, כמו בימי הביניים, יש את הכתוב peasants and serves. מה זה serves? זה צמיתים, זה אריסים, אלה הנשלטים, חסרי החירות. רוב הציבור בעולם. שאמורים לחיות בשיתוף, שיתוף, כל דבר שיתוף. אתם תיסעו באוטובוס, אתם תגורו בדירות שכורות, שהן בעצם סוג של שיתוף. אתם תחיו בתנאים הבינוניים והירודים ביותר, כמו צמיתים. אתם צמודים אל המעמד שלכם, אבל למעלה, אלה יחיו באושר אגדי. ואין ניעוט, מישהו צמית לא יעלה למעלה. כי גם למעלה, בוחרים את הפקידים, שמור לי ואשמור לך, זה מועדון די סגור, הוא בוודאי לא יגיע להיות מלך. ואם מישהו חלילה יסתנן, כמו הנשיא טראמפ, שהם בעצם רואים בו אינטרודר, הוא פולש, אנחנו נסלק אותו. ונחזיר אותו למטה איפה שהוא צריך להיות, שם שם, תרד, תרד למטה, זה מעמדו. הנה לנו התזה שאני מקדם בסרט הזה. אנחנו חזרנו לימי הביניים, גם בתחום של המידע. הרי בימי הביניים ובתקופות אפלות קודמות אחרות לא היה אמצעי תקשורת, אז היו שמועות, חיו משמועות. וכי היום זה שונה? הכל יש לכם באינטרנט וברשתות, מכל וכל היהודים עשו את 11 בספטמבר, כל התפיסות קיימות, ולכן אין אפשרות לדעת כבר מהי האמת. ועל פי התפיסה הפרוגרסיבית, שאני למדתי אותה גם בלימודי המשפטים שלי, גם בדרגות גבוהות, וגם בלימודי ההיסטוריה וההיסטוריה של המזרח התיכון בדרגות גבוהות, לימדו אותי באקדמיה שהאמת היא יחסית, שכבר יש אמת אחת. ויש אמת אחרת, ויש אמת לשעתה, ויש אמת רטרואקטיבית. לא יש אמת אחת. זה בדיוק ההבדל בין מי שמאמין בתפיסות שלנו, שאנחנו מביעים אותן כאן, uh, התפיסות האנטי-PC, לבין האשליות של ה-PC, שהחריבו את המזרח התיכון, החריבו את העולם, ואני מראה פה, גם במצגת הזאת, אתם רואים את הכנופיות של אנטיפה, שבאות כבר עם נשק, עם נשק אוטומטי. נגד תומכי הנשיא טראמפ ונגד אנשי ימין או גורמים מהמחנה הזה, כדי לאיים עליהם וליצור הרתעה. בקט הזאת עובדים ב-Determinants, הרתעה, חרמות, כדי שתפחדו, ואז לא תצאו מתוך המשבצת שיחידו לכם, כי אתם אמורים להיות שם למטה. ויש את הסרט הנפלא... או הסדרה של המטריקס, אם אתם זוכרים, שבעצם השאלה היא, אולי כולנו חיים במציאות שאנחנו חושבים שהיא המציאות האמיתית, אבל מישהו למעלה מפעיל אותה, ואנחנו לא יודעים את זה. האם יש כוחות, כמו בבחירות בארצות הברית, כמו דברים גדולים אחרים, שמניעים את מה שאנחנו חושבים שהיא המציאות? ושם יש את הקטע הנפלא של הגלולה האדומה. או הגלולה הכחולה. אחד הגיבורים בסרט פונה לגיבור השני, נותן לו שתי גלולות. אחת אדומה, אחת כחולה, ואומר לו, תבחר אחת. אם אתה בוחר בגלולה הכחולה לבלוע אותה, אתה תישאר בעולם הזה. אתה לא תשאל אף שאלה. כמו באירופה אומרים, אתה הולך. כמו בארצות הברית, טראמפ הפסיד, אוקיי, הפסיד. אתה מציית. אתה אמור לציית לסדר הזה, שפעם קראו לו הסדר העולמי החדש, והיום קוראים לו ה-Great Reset, כן? אם אתה כחול, אין בעיה, תמשיך לחיות בעולם האטום שלך. צר עולמך כעולם הנמלה, כמו שאמרה המשוררת. אבל אם אתה בוחר בגלולה האדומה, ומזה אין חזרה, ומי שצופה עכשיו בסרט הזה, בולע רס בן אנו, אם הוא רוצה או לא רוצה, את הגלולה האדומה. אפשר לעצור עכשיו את הסרטון. אבל מי שממשיך בולע את הגלולה האדומה, בעצם יבין מה מתרחש כאן. העולם שלו מתרחב. אנחנו רואים את הכוחות שמניעים את הפוליטיקאים, את התהליכים הגדולים, והם כוחות אדירים ומרתקים, שאני כותב עליהם הרבה מאוד באתר, ב-Gplanet, באתר ש... שלנו, Gplanet. אגב, יש לי שתי בקשות. אחת, אני עוצר רגע את השטף של הדברים. אחת, יש לי, אם אתם רוצים להציץ, לעולם של האנטי-PC, יש את הערוץ שלי בטלגרם, ואתם יכולים לראות אותו פה, ולהצטרף אליו, ושם אני מעלה את הסרטונים שבמקומות אחרים אי אפשר להציג. כי הם עלולים להיפסל. אז למטה... תסתכלו אחרי הסרטון, יש את הלינק, את הקישור לטלגרם ותצטרפו. יש שם עכשיו כ-17 אלף איש ויותר, הביאו את זה ל-40-50 אלף. והבקשה השנייה שלי, הרשמו לערוץ הזה ביוטיוב. פה אתם רואים למטה את האפשרות להירשם כמנויים ולעקוב אחרי הסרטונים. למה זה חשוב? ככל שמצטרפים יותר אנשים, ככה האלגוריתם של יוטיוב מציג את הסרט, הסרטים הללו ליותר אנשים, ויכולת ההשפעה גוברת. אז בלחיצה שלכם, גם תדעו מתי סרטונים מגיעים ותראו אותם ראשונים, גם תצטרפו לקהילה, יש לנו למטה קהילה, תראו בערוץ ואני מעלה שם דברים מתוך האתר ובמקומות אחרים, וגם אפשר להפיץ את הדברים. כי לנו, לעולם הזה שלנו, לא בהר הקסמים, אלא במציאות האמיתית, חשוב קודם כל החירות. מבית עבדים יצאנו, הקמנו מדינה, החירות הזאת חשובה לנו. ההיסטוריה, המסורת, הדת, הלאומיות, התרבות, הגבולות, הזהות הייחודית שלנו כמדינת היהודים, אנחנו לא סתם מדינה. אנחנו המדינה המיוחדת ביותר בהיסטוריה האנושית שהייתה נסוגה לאלפיים שנה וחזרה עם השפה שלה שחזרה. ויש פה למטה בסרטונים בערוץ שלי ביוטיוב את הסרטון על השפה העברית, תראו אותו. מה עשינו פה עם השפה הזאת שעכשיו אנחנו מדברים בה בצורה הטבעית ביותר. חשוב לנו השורשים שלנו, הזהות שלנו. והחירות משקפת את כל זה, חירות לעשות כרצוננו. לעומת זאת, מה המטרה של הפרוגרסיבים? מה המטרה המוצהרת שלהם? השוויון! והם עושים את זה באמצעות מה שהם קוראים צדק. יש צדק שהוא מתמטי. אני מקבל אחד, אתם מקבלים אחד, כל אחד מקבל אחד או שניים, ויש שוויון מתמטי. אבל הצדק שלהם הוא לא שוויון מתמטי, הוא צדק יחסי. שוויון חלוקתי, ושוויון תזונתי, ושוויון זה, ושוויון... למה הכוונה? התפיסה הפרוגרסיבית אומרת, שימו לב, שיש חזקים ויש חלשים. ואנחנו ניקח את החזקים ונוריד אותם למטה, וניקח את החלשים ונעלה אותם למעלה. בכוח! כדי להשיג שוויון. כך אמרו למדינת ישראל. אתם מדינה חזקה. אתם צריכים לרדת למטה, אמר את זה ברק חוסיין. נעלה את העם המומצא כדי שיהיה שוויון. האם זה הוגן? האם אחד שעבד קשה והשיג הישגים גדולים צריך להוריד אותו ולהעלות את האחרים? ראיתם למשל שאותה אלכסנדריה קורטז בארצות הברית, מה היא אומרת? עכשיו צריך לשלם לאנשים כדי שהם יישארו בבית. כי הם חלשים, צריך לשלם להם. אבל מי שעמל וטרח, מה עם החירות שלו לעשות? זה היה סטלין שאמר, שלוט בתחושת המציאות של האדם ושלטת בו. גבירותיי ורבותיי, גם המטריקס הזה של הבחירות בארצות הברית, אני ב-41 שנותיי כמכסה את המזרח התיכון, משנת 1980, עמדתי הרבה מאוד פעמים כנגד מטריקס כזה שכולם אומרים אותו דבר, אבל אני חושב אחרת. וזו החירות שלי. וכך עשר שנים כתבתי בג'י פלנט שהסכסוך הישראלי ערבי נגמר בפועל. נשאר את העם המומצא הזה, סכסוך מקומי וקטן. לעגו לתזה הזאת, ואנחנו רואים אותה עכשיו מתגשמת יום-יום ושעה-שעה. עם השלום ההולך ומתרחב, השלום, לא השלום. שלוט בתחושת המציאות של אדם ושלטת בו. עשו לכם את זה אינסוף פעמים, ולא ידעתם. הדמוגרפיה, ההפחדות. שהביאו בסוף להתנתקות מרצועת עזה בגלל דמוגרפיה. או התפיסה של שתי מדינות מול מדינה אחת משותפת. באמת? אין עוד אפשרויות? זאת שיטה מאוד פשוטה בניהול משא ומתן. אתם נותנים למישהו שתי אופציות ואומרים לו לא, תבחר. כאילו יש לו חירות, אבל אין לו חירות. באמת, הוא כלוא. כלומר, אומרים לו, איך אתה רוצה למות? עם שתי מדינות או עם מדינה אחת? באמת? אין עוד אפשרויות? ירדן היא המדינה הפלסטינאית. הרי זה נלקח מאיתנו, הרי בכתב המנדט קיבלנו עד גבול עיראק. אחר כך צ'רצ'יל חתך את זה ונתן לבית האשמי, כי לא היה מה לעשות איתו. או האופציה האירופית, מה רע בה? האירופים מאוד אוהבים את המומצאים, והמומצאים מאוד היו רוצים לנסוע לאירופה. מה רע בזה? האם מיליון או שניים מפה שיעברו לאירופה ישנו להם? בתוך עשרות המיליונים שהם מקבלים? שלוט בתחושת המציאות של אדם ושלט את הבור. לכן לא נסכים יותר לשבת בחדרים סגורים, התקשורת הפרוגרסיבית בישראל מפחידה ואתם מפחדים. אמרתי לכם, בלעתם עכשיו את הגלולה האדומה, נגמר, החיים אמורים להשתנות. דרך אגב, סטלין אמר גם לגבי בחירות, אה, כן, הוא אמר, לא משנה מי מצביע, משנה מי סופר את הקולות. כמה זה נכון? תלמידיו בארצות הברית היום הם תלמידים מוכשרים והוא יכול להיות גאה בהם. דרך אגב, סטלין, שאנחנו חייבים לו תודה, זה לא רק שהוא הכיר במדינה היהודית, ובגלל זה ארצות הברית הכירה, אלא גם נתן לצ'כוסטובקיה הוראה להעביר לנו את הנשק ב-48 מלחמת העצמאות, ובזה הכרענו את המערכה. כך שעם כל הזוועות שהוא ביצע וספירת הקולות, כן, אז צריך לזכור גם את הדברים הללו. אני רוצה לדבר על... תיאוריה נוספת פה בהקשר הזה, שהיא נקראת ספירלת ההשתקה, והיא מאוד רלוונטית גם לבחירות בארצות הברית, גם למה שקורה בישראל, ואתם צריכים להבין את זה, כי הוואי, המודעות, כמו שאומרים בערבית, היא נותנת אופקים חדשים. אליזבת נואלה נוימן, 1974, פיתחה את התפיסה של ספירלת ההשתקה. מה היא אומרת? ככל ש... הדעות של ה-PC נשמעות שוב ושוב בתקשורת, זה מצמצם את הנכונות של אנשים אחרים להביע דעות מנוגדות. הם מצנזרים את עצמם, הם מפחדים, אולי יפטרו אותי, הם נסוגים הצידה, אולי יגידו שאני הזוי, וככה זו תפיסה שמנציחה את עצמה, שמעצימה את עצמה, מה שצריך לעשות. מול ספירלת השתקה שמתרחשת אצלנו כל הזמן בהרבה מאוד דברים, זה לצאת כנגדה ולתת לה שם. ברגע שיש לה שם, יש לה זהות. עידה, אתם רואים אותה עכשיו. אליזבת נואלה נוימן, אפשר לקרוא על זה במקומות אחרים. ומה העונשים על הפרת ה-PC? מי שיוצא נגד הכת הזאת, גינוי חברתי, נידוי, סילוק מטוויטר, סילוק מפייסבוק, פיטורי. גם בארצות הברית אנחנו רואים אנשים מסתירים את הדעות האמיתיות שלהם שלא יפטרו אותם. ענישה אזרחית, ענישה פלילית. בשוודיה למשל מי שיוצא נגד פוליטיקאים שתומכים בהגירה זה ענישה פלילית. אין חירות, אין חופש עדי ביטוי. יש שכתוב של ההיסטוריה, הפלת פסלים, זה גזען, זה לא גזען, כדי ליצור הרתעה. כן? הרתעה, DETERNS, הפחדה. כדי שאנשים יוצאים למחות ולתמוך בטראמפ, יוצאים עשרות אלפים, באים המיליציות של אנטיפה, מפחידות אותם. אז באים אלפים, באות המיליציות, מגיעים מאות. ככה אנשים אומרים, טוב, אני אשאר לי בבית, אני לא אסתבך עם כל הענישה הזאת, לא יסבכו אותי, ואני אציל את עצמי. אבל העולם ימות. תראו, יש את הדילמה, אני באמת מתלבט איתכם, ג'ק דורסי, טוויטר, פייסבוק. הדילמה של הרשתות החברתיות, ואני שומע אנשים אומרים, אני מתנתק מפייסבוק, אני מתנתק מטוויטר. אגב, בשביל זה אמרתי לכם להצטרף לטלגרם, כן? לטלגרם שלי, כי פה אני מעלה דברים שאני לא יכול לעלות במקומות אחרים. לכן חשוב שתצטרפו ותפיצו את הדברים, כי אף אחד אחר לא נותן אותם. כל הזוועות שהיו בארצות הברית, כל הסרטונים, איש לא נתן אותם, הם לא היו. תראו, מה הדילמה? חירות או שיעבוד? אנחנו יכולים לבטל את הרשתות. וזה מה שהעיתונים רוצים בישראל ובארצות הברית. ואז למה נחזור? לניו יורק טיימס, עיתון הרוע? וושינגטון פוסט, שזה הצעצוע של בזוס כנגד הנשיא טראמפ? או מה אני אגיד לכם, מעריב? יש עוד, כן, השמות האלה עוד קיימים. ידיעות אחרונות, הארץ, אנחנו נשב כמו לפני 20-30 שנה ונסתכל בערוץ אחד, מה ישדרו לנו? או בערוץ 2, או 13, אנחנו למטה בתחתית. והם למעלה, שומרי המלך. עכשיו הרשתות נתנו לנו חירות ושמחנו על זה. אבל הרשתות פתאום הבינו, אגב מי עומד בראש הרשתות? אלה למעלה, המלכים, המיליארדרים. פתאום הם הבינו שהם נתנו לנו יותר מדי חירות. ולכן הם מצמצמים את החירות הזאת בגבולות, בפרמטרים ידועים, ואני מכיר את הפרמטרים, אני משחק את המשחק. אם יש לי חוסר חירות מוחלט, כמו שהיה אז, בימים של העיתונים והרשתות האלה ששנאנו אותן שנאה רבה, ואנחנו עדיין שונאים אותן, או החירות המוגבלת, אני מעדיף חירות מוגבלת. מה אני יכול להגיד לכם? אין לנו אלטרנטיבה אחרת. גם עכשיו שאתם צופים בי, זה רשת חברתית, שפעם לא הייתה. ואז אני הייתי צריך ללכת לערוצים, שואלים אותי למה הפסקתי. אני צריך ללכת למתווכים? הערוצים הללו לא צריכים להתקיים. הם עולם שהולך ונסוג. אני לא צריך כדוקטור גיא בכור ללכת לערוץ שיתווך ביני לביניכם. אנחנו נפגשים עכשיו ישירות. כמו שלא צריך מתווכים אחרים, אתם זוכרים את הימים השחורים שהיינו צריכים לשלם לעיתונים כדי לפרסם את המכונית שלנו יד שלישית, לקום בבוקר, לראות איך יצא השמונה מילים האלה שהם נתנו לנו בכסף מלא, כן? אנחנו לא צריכים אותם. העולם השתנה. אמרו פוקס ניוז היא כבר לא תומכת בנשיא טראמפ. זה נכון חוץ משני אנשים או שלושה. אבל לא צריך אותם. היום הפודקאסטים, הערוצים, ה... ביוטיוב, ג'יפ פלאנט, שאני רואה בו כלי תקשורת, ואתם ניזונים ממנו, גם ברמה של המזרח התיכון, גם ברמה של ארה״ב, אף אחד לא נותן את זה. אז חירות או שיעבוד, כמו כל דבר בחיים, אין חירות מוחלט, מוחלטת ושיעבוד מוחלט. אנחנו צריכים לנוע לכיוון החירות. אסכולת פרנקפורט, מרקסיזם בתוך הקפיטליזם. מי שמייסד אותה, אלה יהודים בגרמניה לפני עליית הנאצים. למשל הרברט מרקוזה. מה זה מרקוזה? זה מורדכי. פשוט uh, ברחו מהיהדות. תיאודור אדורנו, כולם יהודים או ממוצא יהודי. כן? Uh, נועם חומסקי, הידוע לשמצה, שעדיין פעיל, תומך בחיזבאללה. ושומר על ה-PC, הוא אומר, אנחנו צריכים לשמור על זה מכל משמר, אחרת הימין עוד יכול לחזור. ברני סנדרס, שאומנם הוא לא ברמה הזאת של הפילוסופים, אבל הוא היה במפלגה הסוציאליסטית, מפלגה שהייתה בארצות הברית, קרסה, והוא נכנס כחדירה עוינת בתוך המפלגה הדמוקרטית, והשתלט עליה מבפנים. או לפחות מנסה להשתלט יחד עם הסקואד ועם האנשים שלו. אלה האנשים שנמלטו מגרמניה, ולכן את העולם השנייה, והביאו את האסכולה הזאת שהיא מרקסיסטית לארצות הברית, והיא נלחמת בקפיטליזם מבפנים. מי היה מאמין שארצות הברית, שנוסדה על היסודות הקפיטליסטיים של עבודה קשה, של גמול, של אה, תפיסות אלוהיות, תידרדר למפלגה שבה מרקסיזם יש לו נתח מאוד חשוב. אבל כך זה קורה. אז זו את אסכולת פרנקפורט. והיא מצליחה לחדור פנימה. נחזור לסווייצקי סיוז, USSR ברית המועצות. איך לכוון את המחשבה? שאלו הבולשביקים, הסובייטים, גם במהפכת 1917, באמצעות הדיבור. כלומר, פה הם יצרו איזשהו מעגל אה, סגור, אה, מעגל קסמים סגור, שמזין את עצמו. באמצעות השפה הם ישנו את המציאות, ובאמצעות המציאות הם ישנו את השפה וחוזר חלילה. בפרפטו מובילה שאיננו מכונת זמן, מכונת נצח שמזינה את עצמה. וזה התקין הפוליטית. כלומר, מותר לי לשאת מילים, להשתמש במילים שהן עברו וי, שהן המחשבות הנכונות. הרי איך אנחנו יכולים לדעת מה המחשבה הנכונה? אנחנו יכולים לדעת מה הדיבור הנכון. אתם זוכרים את הפוסטרים הסובייטיים של הקולחוז? הנה, אנחנו רואים אותו פה, אחד מהם, זה כבר לא החקלאות הישנה, זה טרקטורים. העיקרים בקולחוז מאושרים, ויש להם מיכון, והתבואה זורמת. כמו 1984, שג'ורג' אורוול כתב את הספר הזה. על הפרוגרסיבים, על ברית המועצות, לא על ה-alegedly, יעני, ימין. מסתנן, הוא מבקש עבודה. מסכן, הוא לא מצא עבודה, והוא רוצה למצוא את זה דווקא אצלכם. מסתנן אלים, מאותגר תרבותית. אדם עני, הוא מוחלש. מה זה מוחלש? זה לא שהוא חלש, חס וחלילה. החלישו אותו! לכן הוא אף פעם לא אשם, כי אחרים אשמים. מחאה של הימין מתפרעים. מחאה של השמאל פעילים. הימין, הקיצוני, ה... הימין הוא תמיד קיצוני, השמאל רדיקלי. מחבל הוא לוחם חירות, מורד, מפגין, פעיל! הוא פעיל! הפעילים על הגדר בעזה, הם פעילים. בפרוגרסיביות תמיד זה קדימה. מהמילה פרוגרס, תמיד מתקדמים, כמו בצרפת, המפלגה של מקרו. תמיד הם מונחים של זזים, של נעים. הם תמיד נעים. לאן הם נעים? לחורבן. אירועי מזג אוויר, שינוי אקלים, פעם זה היה התחממות גלובלית. ראו שזה לא מתחמם, שינוי זה תמיד טוב. הגירה, רילוקיישן, שטויות, מה זה? די, אני פה, מחר אני שם, כלום. משפחה ארוסה, משפחה לא תפקודית. מפגר, מאותגר שכלית. אוכלוסייה מעורבת, אוכלוסייה רב-תרבותית. מה רע שיש סומלים ואריתריאים ואתיופים ומוסלמים בכיף. עכשיו תראו, אני לא בא להביע פה ערכיות אם אני בעד או נגד הביטויים הללו. בעד, בעד חלקם אני בוודאי כן. אבל אני מראה לכם את המכבסה, איך מחפשים מילים כדי ליצור וואי, כדי ליצור תודעה. והתודעה מגדירה את האדם, מגדירה את האנושות. ג'ונגל, יער הגשם. למה הגשם? הרי מה הקשר? כי זה מחזיר אותנו ל-climate change והכל מה, שינוי מין, תחלופה ג'נדרית. שתי יד, היום זה, זה גבר, מחר זה אישה, מחר זה, הכל בסדר. גזעני, נאצי, פשיסטי, זה מי שחולק על הפרוגרסיבים. אוטומטית הוא נאצי, פשיסטי, גזעני. בעל, פרטנר, זכר, נקבה, uh, person במקום man. ספוקס פרסון או כל מיני שקרים, זאת אמת אלטרנטיבית, זאת אמת לשעתה, האדם ברחוב הוא האדם הסביר, מה זה האדם הסביר? זה השופט, הוא האדם הסביר, הוא יקבע מה סביר ומה לא. כיבוש, אפרטהייד, המילים כיבוש, אוקיופיישן, אפרטהייד, שמורים רק לשתי קטגוריות באידיאולוגיה הזאת, הפשיסטית של הפרוגרסיבים, לנאצים ולישראל. גזענות, אפרטהייד right, זה גם דרום אפריקה, אבל אוקיופיישן, הנאצים וישראל. הכיבוש הרוסי בקרים זה לא יגידו אף פעם אוקיופיישן. או הטורקים בקפריסין, או מרוקו בסהרה, או טורקיה בעיראק, או טורקיה בלוב, או טורקיה בסוריה. זה לא אוקיופיישן. החלשים, להחליש אותם. החזקים להחליש אותם, החלשים לחזק אותם. זה ההיפוך האוטומטי. ולכן התפיסה הזאת אומרת שמישהו הכי חלש, למשל המסתננים, נעלה אותו הכי למעלה. ואז יש דרגות, הכל הפוך, פשוט הפכו את זה. אז אם אתם, נגיד הציונים, אדם לבן, או דברים כאלה, אתם פתאום הופכים להיות הכי למטה. אז התחלופה הזאת היא כל כך אלימה, היא כל כך ברוטלית. למשל המחזמר וויקד, כן, שהוא לעג פרוגרסיבי לאליזה, קוסמר ארץ סוץ, סליחה, קוסמר ארץ סוץ, כן, ששם לקחו בוויקד את המכשפה, שהיא הרעה באליזה, הקוסמר ארץ סוץ, והפכו אותה לטובה. במחזמר וויקד, היא, היא קורבן, היא מסכנה, היא קורבן של המסיבה, המסיבות. כלומר, מי שהיה אפל וההיסטוריה פתאום מואר באור חזק. ואלה שהיו מוארים, אה, מואפלים, ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד דוגמאות. ואתם יכולים לראות פה למשל ספרות שהיא ספרות ילדים, בארצות הברית בשנים האחרונות, כנגד הנשיא טראמפ. דאמפ, טראמפטי דאמפטי, כן? מלעיגים אותו. או If you give a pig, the white house. אם נותנים ל... לה... לחזיר את הבית הלבן. עכשיו ילדים גדלים ובני נוער גדלים על הספרים הללו, שטראמפ הוא חזיר, ושכל התפיסה הזאת של הלאומיות, של האמונה, של התרבות, של מסורת, של, הציביל... של השמרנים, למה הם נקראים שמרנים? כי הם שומרים על הציוויליזציה המערבית, לכן הם נקראים שמרנים. כל זה זה פיק, זה חזיר. זה אמפטי דמפטי. אז אתם רוצים שהם לא ישנאו את טראמפ או את מי שתומך בו אחר כך? ספרים לילדים, ש... אז מה הם אומרים? זה סאטירה. או התפקיד, המעבר בין נשים לבין גברים. תראו, התפיסה הקלאסית אמרה, הגבר, הבעל, חוזר מהעבודה אחר הצהריים, ואשתו הקטנה, כמו שהיה אומר אפרים קישון, מכינה לו את הארוחה, איך שהוא מגיע, על השולחן. מי שמכיר אותי, אני האדם הפמיניסטי ביותר שקיים. כולל גידול ילדים ואשתי עם הקריירה המפוארת שלה ולא ניכנס לזה כאן במשך עשרות שנים. כל הדברים הללו לא קרו אה, אה, ללא עזרה בין בני הזוג. ולכן צריך להיות תפקוד הדדי תומך. זה הסוד של חיי נישואין לאורך הרבה מאוד שנים. אבל מה שעשו הא, אה, אותם, פלורליס, אותם גלובליסטים, אותם פרוגרסיביים, זה לקחת את הסדר הישן שהוא רקוב. זה לא שהגבר צריך לחזור ואשתו מכינה לו את ה... לכן סמכו אז על המצאת המיקרוגל, אמרו יופי, האישה יהיה לה הרבה יותר קל, הבעל מחנה את האוטו בגראז', ישר היא לוחצת, 30 שניות והאוכל חם. זה נורא. אבל הם הפכו את זה. לכן התפיסה של הסופר וומן, של הוונדר וומן, של כל הסרטים הללו, כלומר, הגבר הופך להיות המין החלש, ב... ב... בהיפוך כוחני, והאישה מועצמת להיות המין החזק. אם תסתכלו בפרסומות שהן כולן פרוגרסיביות בישראל ובמקומות אחרים, הגבר רק הוא אומלל, הוא סובל, אשתו היא הקרייריסטית. ואני אומר לא, למצוא את האיזון. אני לא רוצה שהגבר ישלוט על האישה, ולא האישה תשלוט על הגבר. השיתוף הזה, השיתופיות הזאת, שוויון כולל מההתחלה בהגדרות של היחסים המשותפים, זה הדבר הנכון. ולא להביא מצג שווא שבו המיעוטים הם הרוב. ולא הם קובעים, לא הרוב קובע, אלא המיעוטים קובעים. זה מה שאומרים גם הפרוגרסיבים בשיפוט העליון אצלנו. הם אומרים, דמוקרטיה נבחנת ביחס אל המיעוטים. אבל הם, הם מיעוטים. איפה הרוב? איפה המשמעות של להיות רוב? הרי אם הרוב אינו שולט, וכשהמיעוט יהיה רוב אז הוא ישלוט, כי הפרוגרסיביות תיעלם, אז מה אנחנו עושים? הרוב צריך לדרוש את מקומו. ולשמור על הזכויות של המיעוט, אבל הרוב הוא עדיין הרוב. מה שאומרים הפרוגרסיבים, המיעוטים, ובעיקר המוסלמים, הם אבן הבוחן של החברה. במילים אחרות, מעלימים את הרוב. לא, הוא אבן הבוחן של החברה. לא הפרוגרסיבים, לא המיעוטים שצריך לשמור על כבודם, אבל הם המיעוט. הרי ביטלנו בזה את יחסי רוב ומיעוט, אבל אמרנו כבר שבתפיסה הפרוגרסיבית אין יחסי רוב ומיעוט. ואיך זה נקבע? למשל סקרים. תעשיית האשליות הזאת, שראינו את זה גם בבחירות האחרונות בארצות הברית, אמרו בלו וייב, גל כחול, כחול של הגלולה, שלא היה. והשתלטות על בית הנבחרים, שלא הייתה, ואם הייתה, הייתה, ב... ואם, יתקד... ואם עדיין יש להם רוב, זה בזיוף. השתלטות על הסנאט שלא הייתה, ונראה בחירות בג'ורג'יה, אבל בסך הכל הימין, המפלגה של הנשיא טראמפ, והיא בהחלט המפלגה שלו, כן? המפלגה השמרנית, הרפובליקנית, שמרה על כוחה. אני בעד ביטול הסקרים לחלוטין, כי זה לא סקר, זה לא משאל שבודק את הלך הרוחות. זה כלי ליצור הלך רוחות ולשנות אותו. הרי אם אני חברה מסוימת, מפלגה מזמין סקר. אנשים לא יודעים שהזמנתי סקר, אני בודק את התוצאות. <קקק> לא לרוחי, אני לא מפרסם אותו בכלל. אני קובע את השאלות, אני עושה הרבה מאוד דברים. מעכשיו, בכל פעם שאתם רואים סקר, להתעלם ממנו. הוא נועד לשלוט על המוח שלנו. או תעשיית הפרסים, שהיא רובה ככולה מבוימת. אין לי יותר ערך, לא לפרסי נובל, נובל ולא לאוסקר שאנחנו רואים שזה הכל PC, אפילו uh, by definition הם בעל פי ההגדרות שלהם. או אמי, או גרמי, או אופיר, או פרס ישראל, לא מכבד, לא מעריך יותר. כי אני יודע, לאחר שלקחנו את הגלולה הנכונה, איך זה עובד. מי שזכה, הוא הפעיל את הקומבינה הגדולה יותר מאחורי הקלעים. הכי נהדר זה הפרסים שהעיתונאים הפרוגרסיביים מחלקים אחד לשני. אני נותן לך השנה פרס, מחר, בשנה הבאה, אתה תיתן לי. ואני אתן לך ואתה תיתן לי. חסר ערך, עושים צחוק מעצמם. אתם רואים את האומנות האמריקאית החדשה, שהיא אומנות נפלאה, אבל התפיסה הפרוגרסיבית... Uh, היא באמת עומדת בשיאה, אתם רואים, uh, אומנים כמו ג'ספר ג'ונס uh, שהתמחה בציורי הדגל האמריקאי בהרבה מאוד מקרים, באופן איוויל, רע. אמריקה היא הבעיה, לא המשטרים הרעים, לא גרמניה הנאצית שאמריקה הצילה, לא רוסיה, לא סין, אמריקה. זו התפיסה של האומנים הללו, ואין פלא, כן, ש... הנשיא הפרוגרסיבי ביותר שהיה, יחד עם ג'ימי קרטר ו-FDR, פרנקלין דלנו רוזוולט, האמריקאי היה סוציאליסטי פרוגרסיבי אנטישמי, וזה הולך ביחד, אנחנו רואים את הדברים. העניק את מדליית החירות הנשיאותית לאותו צייר ב-2011, זה ג'ספר ג'ונס. למה? כי הוא מאמין באנטי-אמריקאיות. הנשיא טראמפ מאמין בפרו-אמריקאיות. אני אמריקה פרסט. אובמה uh, אמר, אני העולם קודם, leading from behind, כל זה מתחיל להסתדר לכם, או טרודו שתופס uh, את המיעוטים דרך האסלאם, או הסקוואד, החוליה, הכנופיה הזאת של המפלגה הדמוקרטית, אילן עומר, שהייתה אורחת של כנס J Street, שהציגו את עצמם כפרו-ישראלים, על פי התפיסה של אוטו ויינינגר. אני מצרף לכם למטה בסרטון הזה, בלינקים, בקישורים, את ה... מאמרים על אוטו ויינינגר, ותבינו מאיפה זה בא. הרי הוא טען שלהיות יהודי זה כל כך נורא, שבעצם התרופה היחידה זה להתאבד. אז הוא התאבד. ופתר את הבעיה, ליטרלי. אילן עומר, אלכסנדרה קורטז, ראשידה טלי, ואחרות, Black Lives Matter, כל המשפחה הזאת מגיעה מאותה קבוצה. הרי האיסלאמיסטים הולכים עם הפרוגרסיבים. אבל הם הכי שונאים אותם. וביום שיתחזקו, מספיק, הם יהיו הראשונים שהם יחסלו אותם, את הפרוגרסיבים. הם לא מבינים את זה. הם מתחילים להבין. ולכן ברני סנדרס, והניסיון לקלקל את היחסים בין ישראל לבין ארצות הברית, נושא הגבולות הפתוחים, גם בארצות הברית, הרי הדמוקרטים אמרו שהם יפתחו למיליונים. אותו ג'ו ביידן התחייב. בכנס של המועצה המוסלמית בארצות הברית, מה אתם יודעים, שהוא יכניס מוסלמים פי 700, הוא אמר, מהנשיא טראמפ, ויבטל את הצו שמונע כניסה מארצות מוסלמיות, ו-Refugees Welcome, כל התפיסה הזאת שהרסה את אירופה. אבל מחזירה את מפלגות הימין העמוק, שהן לא מפלגות נאציות, כמו אנחנו רואים את זה בהולנד, ובצרפת, ובאיטליה, וסלוויני שהיום הוא מושל בסקרים, עד כמה שאפשר להאמין להם. כשהסקרים אומרים שהימין מנצח, זה יותר נכון קרוב למציאות, כי המטרה היא פרוגרסיבית. אבל הימין הזה ממתין לתורו להגיע, זה הימין הפרו-ישראלי. אוהב את ישראל הפטריוטית, צלוויני אמר יעביר את השגרירות לירושלים, שראה חיזוק עצום עם הנשיא טראמפ ולכן חשוב להם להפיל אותו, כי זה גם אירופה. הנשיא טראמפ ראה בשתי מדינות אויבות, גרמניה, דויצ'לנד וסין, לא רוסיה. הוא רואה בגרמניה מדינה שתהפוך להיות מסוכנת לעולם, ולכן הוא רוצה אה, לעצור אותה בזמן. אז אלטרנטיבה לדויטשלנד, כל המפלגות האלה, זה לא מפלגות נאציות, אלה מפלגות שהן אה, תומכות בגישה הלוקאלית, הפטריוטית של גבולות. שלא תבינו, לא נכון, אני בעד סחר חופשי. אבל בין מדינות, לא בין ארגונים שמבטלים את המדינות. ועוד שאלה מעניינת, כאשר אנחנו מתקדמים בלוח הזמנים שלנו, מתי החלש, בהיפוך הגדול, ב-Gret reset, ה-Gret reset, האיפוס הגדול. מתי החלש שהעלינו אותו הופך להיות חזק ומנצל? ומתי החזק שהיה חזק והורדנו אותו הופך להיות חלש? כלומר, יש גם re reset ל-reset? לא, הם לא חשבו על זה. כלומר, ברגע שהם חיזקו את החלש, למשל כל השנים של העצמת העם המומצא, כן? שהם גם המציאו אותו. פתאום הוא הפך להיות חמאס, פתאום הוא הפך להיות נצלני, פתאום אנחנו מאוד חלשים בזירה הבינלאומית. אז מה נעלה חזרה? איך אפשר? אין reset ל-reset, הם לא חשבו על זה, ואולי הם לא רוצים שזה יקרה בדרך לאנרכיה. דרך אגב, אחד שהבין את זה לאחרונה זה עמנואל מקרון, שהוא עשה את דיכוי החירות לזרמים הפטריוטיים, דיכא אותם בכל הרמות, ופתאום לאחר עריפת הראש של המורה הזה, פתי, שערפו את ראשה כי הוא הציג את הקריקטורות של הנביא מוחמד במסגרת שיעור בבית ספר תיכון על חופש הביטוי, כן, הוא פתאום מבין שהאיסלאמיסטים או המוסלמים עושים את זה עכשיו לא. הוא שמנע את חופש הדיבור מאחרים, עכשיו באים האיסלאמיסטים ומונעים את זה ממנו. איך אמרו במקורותינו? אל דה תפתא תפוחו מתפייחי תפול. מי שעשה את זה עושים לא, ומי שעושים לא יעשו גם לא. אז עכשיו הוא אומר, אני יוצא נגד המלחמה, אני יוצא למלחמה נגד האסלאם בצרפת. אבל אתה עשית את זה, ומנעת את החירות מאנשים פטריוטים, שרוצים את טובת ארצם, הז'ילי ז'אן, שהם התחילו כפטריוטים, אחר כך השמאל גם משתלט על זה, האפודים הצהובים, שרוצים לראות סדר לוקאלי צרפתי. צרפת לצרפתים, ישראל ליהודים, ספרד לספרדים, איטליה לאיטלקים, מה רע בזה? הפטנט הזה עבד כמה מאות, אולי אלפי שנים. אז זה מקרו, אבל ההבנה הזאת היא אולי מאוחרת מדי. כאשר בעצם כבר המיליונים נכנסו, השיטפון כולו מציף את המערב, הציביליזציה המערבית על כף התהום, היא עלולה ליפול ולהיעלם בתוך אנרכיה. אני אסיים את השעה הזאת שלנו. בשיחה שלנו כאן, דרך הערוץ שלנו ביוטיוב, במשפט האינסופי, המלא עומק, הנצחי של הנביא ישעיהו, כאשר הוא אומר, והוא צפה את זה כבר, "הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר, הוי זאת מילת קינה. קינה הוא מקונן על אלה שהופכים את הכל. שהרע, הם הופכים אותו לטוב, ואת הטוב הם הופכים לרע. אבל בשביל זה אנחנו מכונסים כאן, כדי לעמוד על המשמר ולא לאפשר את זה. ותזכרו תמיד שבין הרע לטוב יש מנעד, יש... גרף שיכולים להניע אותו לכיוון של הטוב, וזה מה שאנחנו משתדלים לעשות מעכשיו, לאחר שבלענו את הגלולה הנכונה. אז קודם כל יש לנו מודעות ותודעה למה שקורה במכונה סביבנו, ולאחר שיש לנו את המודעות הנכונה, נרשמנו לערוץ הטלגרם של דוקטור גיא בכור ג'י ג'יפלנט, ונרשמנו למטה לערוץ היוטיוב, כדי שהדברים הללו לא יישהו בחזקתם של 100-200 אלף איש, שאני מודה לכם שאתם נרשמים וצופים בסרטונים הללו, זה הרבה יותר מזה. וכאשר יש תודעה, יש גם הישגים. בואו נהפוך את המשפט, בואו נהיה פרוגרסיביים חלילה לדקה. שלוט בתודעה של אדם ושלטת בו. אם אנחנו נצליח לשנות את התודעה, נשלוט גם במציאות ונחזיר אותה אל הצד הנכון, אל הצד המואר. אנחנו נאמר לטוב טוב ולרע רע, ונשים את האור ונעיר אותו ונחזיר את החושך. אנחנו נדבק במתוק ונתרחק מהמר ונצליח באמצעות הכלים שעומדים לרשותנו ואשר בעבר אותם פרוגרסיביים לא אפשרו לאנשים הפשוטים אה, להגיע לתודעה רחבה וכללית. הישמרו אה, מכל הדברים הרעים הללו גם ברמה האישית, גם ברמה הלאומית. נדבוק בטוב, נתאגד ביחד באמצעות הכלים שיש כדי ליצור כוח ציבורי, וביחד נגיע להישגים ולתודעה חדשה. חיים טובים, תודעה טובה. חיים חדשים, תודעה חדשה. תודה רבה לכם, ולהתראות בסרט הבא.